טקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד, פרס בובליק, פרס רוטברג לחינוך, תוארי דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים לתלמידי האוניברסיטה העברית ופרסים לעבודות דוקטור מצטיינות. We hereby begin the opening session of the 75th meeting of the Board of Governors and the ceremony conferring the degrees of Dr. Philosophiae Honoris Causa, the awarding of the Bublik Prize, the Rothberg Prize in Education, the degrees of Doctor of Philosophy and Doctor of Law to graduates of the Hebrew University of Jerusalem, and the prizes for outstanding doctoral dissertations. אני מברך את סגן הנשיא לקשרי חוץ, סגן הנשיא והמנהל הכללי, סגן הנשיא למחקר ולפיתוח, סגני הרקטור, חברי הוועדה המתמדת, דקני הפקולטות ובתי הספר, דקן הסטודנטים ויושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר היושבים על הבמה. It's my pleasure to welcome the Vice President for External Relations, the Vice President and Director General, the Vice President for Research and Development, the Vice Rectors, the members of the Standing Committee of the Senate, Deans of the Faculties and Schools, the Dean of Students, and Chairpersons of the Authority for Research Students who are seated on the stage. אני מזמין את יושב ראש חבר הנאמנים, את נשיא האוניברסיטה ואת רקטור האוניברסיטה לתפוס את מקומם על הבמה. I invite the chairman of the board of governors, the president and the rector to take their places on the stage. אני מתכבד להזמין אל הבמה את מקבלי תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד ואת מקבלי פרס בובליק ופרס רוטברג לשנת 2012. It's now my honor to invite to the stage the recipients of the degree of Dr. Philosophiae Honoris Causa and the recipients of the Bublik Prize and the Rothberg Prize for the year 2012. אני מתכבד להזמין את מר מיכאל פדרמן, יושב ראש חבר הנאמנים, לשאת את דבריו. It now gives me pleasure to invite Mr. Michael Federman, Chairman of the Board of Governors, to address us. Thank you. I speak in English. In Hebrew, sorry. I speak in Hebrew. I hope that the non-Hebrew speakers have translation. Yes? Yes. Okay. נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ששון, רקטור האוניברסיטה, פרופסור שרה סטרומזה, סגן נשיא לקשרי חוץ, מר קרני גילון, סגן נשיא למחקר ופיתוח, מר פרופסור שי ארקין, סגן נשיא ומנכ"ל, הגברת בילי שפירה, דיקני הפקולטאות, סגני הרקטור, ראשי בתי הספר, חברי הוועד המנהל, הוועד הפועל, וחברי חבר הנאמנים, אורחים וחברים מהארץ ומחול, וכמובן אלו שלמענם ולכבודם התכנסנו כאן היום למעמד חגיגי זה
של טקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה, דוקטור למשפטים ודוקטור לפילוסופיה לשם כבוד, ולחלוקת פרס בובליק ופרס רוסברג, ולבני משפחותיהם הגאים, אשר ללא ספק שותפים לקבלת התוארים. ברוכים הבאים, משפחת האוניברסיטה העברית, לטקס חגיגי וחשוב זה לכם ולאוניברסיטה. חג שמח. אני נפעם וגאה לעמוד בפניכם, בכנות, ולברך אתכם מקרב לב ביום זה החשוב לכם כל כך. כמו כן, אני מתכבד במעמד זה לברך את כל משתתפי המושב ה-75 או ה-75 של חבר הנאמנים בברכת ברוכים הבאים ולאחל לנו מושב פורה ומוצלח. השנה אנו מקיימים את המושב ה-75 של חבר הנאמנים, אך האוניברסיטה כבר בת 87. באפריל 1925 התקיים כאן ממש טקס פתיחת האוניברסיטה. בשנה זו אנו גם מציינים 60 שנה לפטירתו של חיים ויצמן, הנשיא הראשון של מדינת ישראל, אך לא פחות ממייסדי ואבות האוניברסיטה העברית. כבר ב-1903, בגיל 31, הוא נאם נאום מלהיב ומרגש בקונגרס הציוני השישי בבאזל, והסביר בלעד את חשיבותו ומרכזיותו של המחקר האקדמי והמדעי בקידום הרעיון הציוני, 1903. לקח לתנועה הציונית 10 שנים, ובקונגרס ה-11 ב-1913 היא קיבלה את המלצתו להקים אוניברסיטה בירושלים, האוניברסיטה העברית, האוניברסיטה של העם היהודי. מאז הוא פעל ללא לאות, מ-1913 עד 1918, כאשר, אני לא יודע בדיוק איפה, אבל באיזשהו מקום פה בקמפוס, הניחו את, שם, אומר לי הנשיא, הניחו את אבן הפינה, והוא היה בין מניחי אבן הפינה. 7 שנים, היום זה היה לוקח יותר, 7 שנים אחרי הנחת אבן הפינה, שוב, כמו שאמרתי קודם, פה, באפריל 1925, חיים ויצמן היה בין ראשי הטקס שהכריזו על פתיחת האוניברסיטה העברית באפריל 1925. חיים ויצמן התמנה ליושב ראש הראשון של חבר הנאמנים של האוניברסיטה, אשר כלל בין היתר את אלברט איינשטיין, את סיגמונד פרויד, את מרטין בובר, את חיים נחמן ביאליק, את דוקטור יהודה לייב מגנס, את אחד העם, נחום סוקולוב, ג'יימס דה רוטשילד ורבים אחרים. חבר הנאמנים המרשים הזה הניח את היסודות ויצג את התכנים המלווים אותנו עד היום ומאירים את דרכנו האקדמית והמחקרית. ואתם, המסיימים והמתכבדים היום, נקראים להמשיך בדרך זו ולשאת את לפיד המחקר וההוראה להישגים חדשים ונוספים, ולהיות דוגמה לדורות הבאים כמו שהחבר ההוא היווה דוגמה לכולנו בשנים לאחר מכן. לסיום, לכם מקבלי התארים, לבני משפחותיכם ולכל בית האוניברסיטה העברית, חג שמח ובהצלחה. תודה, מר מיכאל פדרמן. אני מתכבד להזמין את פרופסור מנחם בן ססון, נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים, לשאת את דבריו. Thank you, Mr. Federman. I'm now pleased to invite Professor Menachem Ben Sasson, President of the Hebrew University of Jerusalem, to address us. יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה העברית בירושלים, מר מיקי פדרמן, הרקטור פרופסור שרה סטרומזה, סגני הנשיא, סגני הרקטור, חברי הוועדה המתמדת, נשיאי, נשיאים לשעבר, פרופסור גוטפריין, פרופסור מגידו, המעוטדים לדוקטורים, אלו שהם לשם כבוד, ואלו האקדמאים, בני משפחות, אורחים מן הארץ ומחוץ לארץ, אשר חוגגים איתנו,
מורי האוניברסיטה, עובדיה ותלמידיה, כולכם חברי הקהילה האקדמית של האוניברסיטה העברית בירושלים, ששותפים איתנו היום למעמד מיוחד זה. המעמד הזה מבטא בריכוז את עיקר החיים של האוניברסיטה העברית בירושלים. המחקר והעמדת דורות חוקרים שיבואו, מקבלי תואר דוקטור כבוד, הם הטובים שבמדעני העולם. הם אישי ציבור שהמחקר והאקדמיה בראש מעייניהם ושהם תומכים בה, כל אחת ואחד לפי דרכו, ברמה הגבוהה ביותר. וראש לכולם, אתם, מסיימי המחקר הדוקטורט. השלבתם את השלב האחרון בחיי ההומוס סטודנטיקוס שלכם, ומכאן אתם חוקרים עצמאיים שמפלסים את דרכם בין המבריקים שבחוקרי העולם. החבר עומד השנה בסימן השראה, חדשנות ומעורבות. כן, ההשראה והחדשנות הם נקודת המוצא שלכם. מהם יצאתם למסע שלכם. את דרככם כתלמידים מצטיינים והייתם לחוקרים. מהי אותה מעורבות שאליה התכוונו השנה במיקוד של חבר הנאמנים? איננו יושבים בהיכלי שן גם כשאנחנו עוסקים במחקר. המחקר, כל מחקר, עוסק בהבנת העולמות שסביבנו. הרי זה השלב הבסיסי של המעורבות שלכם, החוקרים, בחברה. החברה צריכה לכם, דוקטורנטים חדשים וצעירים, לא רק ברובד תכליתי טכני, צרכנות או צריכה לשמה, לא רק בהמצאות שלכם, לא רק בפתרונות שנתתם לבעיות מעשיות, לא רק במקרה המבחן שבחרתם לחקור. הרי רבים מכם הם אנשי המחקר הבסיסי, שיורד לעומקן של תופעות, ולאו דווקא לקצה מעשי שלהם. כן, החברה צריכה בראש ובראשונה לשיטת המחשבה הביקורתית והאחראית שלכם. ראינו זאת אשתקד בעת המחאה החברתית. הדרך בה שבה אתם התבטאתם, תלמידי האוניברסיטה העברית והמרצים שבה, הייתה שונה מנהמת לב של רבים מן המוחים. אתם הצבתם משנה כלכלית וחברתית סדורה, לא חס וחלילה אחידה. כל אישה ואיש והשקפתם ומשנתם. היינו גאים בכם ואף אמרנו זאת, משום שהבאתם מעולם המחקר ומשיטת המחשבה הביקורתית את הערכים המוספים. החברה אז הייתה צריכה אמנם למוחים רבים ככל האפשר, אבל חיוני שיהיו בהם מורי דרך, כמותכם. שובו ועיינו בביוגרפיות של עמיתיכם לבמה, מקבלי תוארי דוקטור של לשם כבוד ופרסי האוניברסיטה. וראו שהצטיינותם הייתה גם בזירות של מעורבות בדעת עם הבריות. שותפים יקרים, חברי קהילת האוניברסיטה העברית, גם אתם, כל אחד ואחת מכם, מהווים שלוחות ושלוחי ציבור. שליחותכם תימדד במידת השראתה, חדשנותה ומעורבותה עבור ציבור, מתוכו ובחזרה אליו. הציפייה היא שתהיו מעורבים בדעת עם הבריות, וכלי המחקר שרכשתם ישרתו את מי שהחלטתם להיות מעורבים איתם בדעת. כל אחד. אני מודה לפרופסור מנחם בן ססון. אתה ניגש לטקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד של האוניברסיטה העברית בירושלים. אני מזמין את הנשיא ואת הרקטור של האוניברסיטה העברית בירושלים,
להעניק את התארים. Thank you, Professor Bensasson. We now commence the conferring of the degrees of Doctor Philosophiae Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem. I invite the President and the Rector of the Hebrew University of Jerusalem to present the degrees. It is my honor to invite Professor Monique Cantor-Sperber to come forward to receive her degree. Professor Eva Illouz from the Department of Sociology and Anthropology will read the scroll in French. Le professeur Cantor-Sperber, autorité intellectuelle de premier plan, figure de proue du monde universitaire français et chercheuse réputée en philosophie, est l'ancienne directrice de l'École normale supérieure de Paris et la présidente de la récente Université de recherche Paris Sciences et Lettres. Parallèlement à ses succès dans le domaine de la recherche, elle occupe des fonctions clés dans la vie institutionnelle universitaire française, ainsi qu'en témoigne son activité au sein d'universités différentes et au sein de commissions nationales. Ses activités intellectuelles variées, ses remarquables talents de philosophe, d'écrivain et d'orateur lui ont valu une place de premier rang dans la communauté des chercheurs et des intellectuels français et européens. Monique Cantor-Sperber est chevalier de la Légion d'honneur, chevalier des arts et des lettres, officier de l'Ordre national du mérite. Comme Socrate, sur lequel Madame Cantor-Sperber a tant écrit, elle a fait preuve de courage dans son engagement résolu en faveur d'Israël, dans son refus de céder aux appels au boycott universitaire anti-israélien, qui se font périodiquement entendre en France. Elle a développé des liens très étroits avec l'université hébraïque et a joué un rôle déterminant dans la signature en 2011 d'un accord de partenariat sans précédent entre l'École normale supérieure et l'université hébraïque. Elle prend aussi régulièrement la parole lors des événements de l'Association des Amis Européens de l'université hébraïque, où elle est toujours la bienvenue. Cet hommage est rendu à Monique Cantor-Sperber pour sa stature de premier plan et ses remarquables contributions intellectuelles, et en remerciement pour son inébranlable amitié envers Israël et l'université hébraïque. The president will now present the medallion and scroll to Professor Cantor-Sperber. It is my honor to invite Professor Janice Gross-Stein to come forward to receive her degree. Professor Avner de Shalit, Dean of the Faculty of Social Sciences, will read the scroll. On November 30th, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Janice Gross-Stein. Political scientist and public activist Janice Gross-Stein is a major figure in conflict management, decision-making studies, and humanist thought and action, who is the founding director of the Monk School of Global Affairs at the University of Toronto. She has conducted pioneering work in several fields of political science with her studies in areas such as negotiation theory, foreign policy and decision making, and international conflict management, influencing an entire generation of researchers. Beyond her academic activities, Professor Stein is a prominent public figure in Canada and has served on national advisory panels on foreign affairs. She is the recipient of many honors, notably the Order of Canada and the Order of Ontario. Throughout her career, Janice Gross-Stein has taken the closest interest in the Hebrew University.
Immediately following the Yom Kippur War, she volunteered to come to Jerusalem to teach, and she has returned frequently since then. Professor Grosstein was a guiding force in the establishment of the Halbert Center for Canadian Studies at the Hebrew University, and she actively promotes collaborative ties between the University of Toronto and the Hebrew University. This tribute is being paid to Janice Grosstein in recognition of her outstanding achievements in international relations research and in tribute to her unwavering devotion to Israel and the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Professor Grosstein. אני מתכבד להזמין את מר מיכאל גורביץ' לקבל את התואר. פרופסור אירן לייטרסדורף, דקן הפקולטה לרפואה, יקרא את המגילה. ביום דלת בכסלב, תשע"ב, סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים, חולה כבוד למיכאל גורביץ'. מיכאל גורביץ' הוא מן המחזאים והבימאים החשובים שקמו לתיאטרון הישראלי. הפקותיו ובימויו שינו את פני התיאטרון בישראל. יצירתו נעשית בסגנון המיוחד לו, הוא מצליח להרטיט את הלב ומותיר חותם גם כאשר המסך יורד. מיכאל גורביץ' נולד בישראל בשנת 1951 וגדל בתל אביב. בן לאם רקדנית ולאב צייר ומעצב תפאורות, נחשף לאומנויות הבימה בעודו ילד. את מחזותיו הראשונים יצר בתיאטרון הבובות הקטן ובפנס הקסם שבנה לו אביו. הוא שירת בלהקת פיקוד הצפון ולאחר שירותו הצבאי למד בסטודיו למשחק ניסן נתיב ויצא להשתלמות בלונדון בבימוי ובחינוך. בנערותו התוודע לנסים אלוני, מחזאי שליווה את דרכו בעולם התיאטרון והיה לו לחונך ולאב רוחני. בראשית שנות ה-80 ביים בתיאטרון הבימה את חקירה חוזרת בעניין מותו המוזר של אנרכיסט מפוקפק. עד מהרה מונה לבמאי הבית של התיאטרון, תפקיד שנשא בו 6 שנים. באותה עת לא חדל ללמוד וללמד, הוא כתב, יצר וביים 10 מחזות. אחרי פרישתו מהבימה, ביים בכל התיאטרות בארץ, מהקאמרי ועד באר שבע. משנת 2001 הוא משמש מנהלו האומנותי של תיאטרון החאן בירושלים. מאז כבמטה קסם, העלה גורביץ' את רמתו האומנותית של התיאטרון לפסגה שלא נודעה כמותה. על עושר יצירתו זכה מיכאל גורביץ' בפרסים ובתוארי כבוד לרוב, וביניהם פרס אמת. תואר זה מוענק למיכאל גורביץ' מתוך הערכה עמוקה על תרומתו המיוחדת להרחבת גבולות התיאטרון הישראלי ולאות הוקרה על העשרת חיי התרבות בישראל ובירושלים. עתה יגיש הנשיא את המדליה ואת המגילה למר מיכאל גורביץ'. It is now my honor to invite Harry Hoffman, OAM, to come forward to receive his degree. Professor Yosef Zaira, Chair of the Authority for Research Students in the Non-Experimental Sciences, will read the scroll.
November 30th, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Harry Hoffman, OAM. Harry Hoffman is a leading member of Perth's Jewish community and an inspiring role model of charity and wisdom. He and his wife Sylvia are devoted friends of the Hebrew University, and their generosity towards its students has changed the lives of many young Israelis. Harry Hoffman is a survivor of the Holocaust who admirably overcame the tragedies of his early years to rise to prominence in Australia. Determined to provide others with the educational opportunities of which he was deprived, he has harnessed his success to provide support for numerous organizations in Australia and Israel. He was awarded the Medal of Order of Australia in the year 2000, and in 2003, the Centenary Medal. Harry and Sylvia Hoffman are key supporters of the Hebrew University, most notably through the Harry and Sylvia Hoffman Leadership and Responsibility Program for graduate students, which they established in 2007 and which cultivates leadership, social responsibility, and intellectual curiosity among Israel's future leaders. This tribute is being paid to Harry Hoffman in recognition of his outstanding commitment to education and in tribute to his steadfast support and warm friendship for the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Mr. Hoffman. It is now my honor to call upon Dr. Bernardo Klicksberg to come forward to receive his degree. Professor Arye Kachovich from the Department of International Relations will read the scroll in Spanish. Buenas tardes. El 30 de noviembre de 2011, el Senado de la Universidad Hebrea de Jerusalén rindió homenaje a Bernardo Klicksberg. Doctor Bernardo Klicksberg, uno de los pioneros en la investigación de áreas como el capital social, la ética y la responsabilidad social corporativa, es un economista de renombre internacional. La profundidad de sus conceptos y la claridad de su enfoque poseen una importancia inigualable para la comprensión de los fenómenos socioeconómicos de América Latina. El doctor Bernardo Klicksberg ha desarrollado métodos revolucionarios para enfrentar la pobreza y la desigualdad social, la ineficacia de la administración pública, el daño ambiental y las crisis económicas. El doctor Klicksberg ha desempeñado un papel central en su ayuda a la comunidad judía de América Latina. Su profundo compromiso con la Universidad Hebrea se manifiesta a través de su constante colaboración con las asociaciones de amigos de la universidad. En el año 2009 fundó en la Universidad de Buenos Aires, Argentina, el Centro Interdisciplinario de Altos Estudios de Israel América Latina y en el año 2010 participó del establecimiento del Seminario Internacional sobre Cultura Judía en la Universidad Rey Juan Carlos I de Madrid. Este título es otorgado al doctor Bernardo Klicksberg por su inmenso aporte a la economía y a la sociedad, y en agradecimiento a su firme y sincera amistad hacia el Estado de Israel y la Universidad Hebrea de Jerusalén. The president will now present the medallion and scroll to Dr. Klicksberg. Thank you.
I am honored now to call upon Rick Hansen to come forward to receive his degree. Professor Barak Medina, Dean of the Faculty of Law, will read the scroll. On November 24th, 2010, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Rick Hansen. Rick Hansen is an advocate and an athlete who has devoted his life to making the world more accessible and inclusive for those with disabilities. When a car accident left him paraplegic at the age of 15, he worked to rehabilitate himself and harnessed his disability into a lifelong mission. In 1985, he led the Men in Motion World Tour, which increased awareness of the needs of those with disabilities, generated significant support for spinal cord injury research, and led him to establish the Rick Hansen Foundation. Rick Hansen is a Companion of the Order of Canada and a member of the Order of British Columbia. In recent years, Rick Hansen has joined forces with the Canadian Friends of the Hebrew University and the University of British Columbia to support spinal cord research. He further cemented his involvement with the signing of a cooperative research agreement between his foundation and the Hebrew University's Institute for Medical Research, Israel, Canada. This tribute is being made to Rick Hansen in recognition of his remarkable achievements in advancing spinal cord research and changing society's attitudes, and in tribute to his friendship for Israel and the Hebrew University. The President will now present the medallion and scroll to Mr. Hansen. It is now my honor to call upon Susan Corrett to come forward to receive her degree. Professor Ronnie Friedman, Dean of the Robert H. Smith Faculty of Agriculture, Food and Environment, will read the scroll. On November 30th, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Susan Corrett. Susan Corrett is a loyal friend of the State of Israel and the Jewish people, who has been an ardent supporter of the Hebrew University for over 30 years. As lifetime chair of the Corrett Foundation, which her late husband Joseph Corrett established in 1979, she has perpetuated his philanthropic legacy by extending aid to numerous causes in the San Francisco Bay Area and Israel. Susan Corrett's deep commitment to Israel advancement is reflected in her devotion to the Hebrew University, where the Corrett Foundation is among its major benefactors. The Corrett Foundation has extended unparalleled support towards the university's Corrett School of Veterinary Medicine and has been pivotal in advancing the veterinary profession in Israel and in creating a leading center of research and education in the Middle East. As one of Corrett School's most compelling advocates, Susan Corrett has inspired many others to follow her example, most notably through her longtime involvement with American Friends of the Hebrew University. This tribute is being paid to Susan Corrett in recognition of her devotion to the State of Israel and in tribute to her tireless efforts on behalf of the Hebrew University. The President will now present the medallion and scroll to Ms. Corrett.
It is now my honor to call upon Professor Sir Fergus Millar, FBA, to come forward to receive his degree. Professor Ruven Amitai, Dean of the Faculty of Humanities, will read the scroll. On November 30th, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Sir Fergus Millar, FBA. Professor Sir Fergus Millar is a world-renowned historian who has revolutionized our understanding of the Greco-Roman world and created new foundations for classical scholarship. In shifting the viewpoint from center to periphery and the traditional emphasis from west to east, he has succeeded in offering an inward-looking perspective on the empire, while also showing the centrality of Jewish history and the impact of the history, cultures, and languages of the eastern part of the Roman world on Occidental history. In 2010, Professor Millar was knighted in recognition of his scholarship. Sir Fergus Millar has been a frequent visitor and lecturer at Israeli research institutions for over 50 years. He was a member of the Institute for Advanced Studies at the Hebrew University, is a frequent contributor to the Scripta Classica Israelica journal, and he played a formative role in promoting the multilingual Corpus Inscriptionum Judaeae Palestinae. This tribute is being paid to Sir Fergus Millar in recognition of his unique and manifold contributions to Greco-Roman history and in tribute to his unwavering friendship for Israel and the Hebrew University. The President will now present the medallion and scroll to Professor Millar. אני מתכבד להזמין את מר איתן רף לקבל את התואר. פרופסור דן גלאי, דקן בית הספר למנהל עסקים, יקרא את המגילה. ביום ד' בכסלו תשע"ב, סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים חלק כבוד לאיתן רף. איתן רף טבע את חותמו על המשק, ההנהגה והציבור בישראל. הוא ידיד ותיק ונאמן לאוניברסיטה העברית. פועלו רב השנים, ענוותנותו, מומחיותו הכלכלית ומנהיגותו המאוזנת הם מופת ונכס לכלכלה ולחברה. איתן רף, יליד ירושלים, גדל בירושלים, הוא שירת בחיל המודיעין ולמד באוניברסיטה העברית כלכלה ומדע המדינה לתואר בוגר ומנהל עסקים לתואר מוסמך. במהלך לימודיו שיחק בנבחרת הכדורסל של האוניברסיטה ולמחייתו נהג במשאית שהובילה חומרים לאתרי בנייה בירושלים. בתום לימודיו היה מנהל המחלקה לעסקות חוץ במשרד האוצר, יועץ כלכלי בשגרירות ישראל בוושינגטון והחשב הכללי באוצר. אחרי עבודתו בשירות הציבור מילא שורה של תפקידי מפתח במשק הישראלי ושימש יושב ראש ודירקטור בחברות מסחריות רבות. 15 שנה כיהן בתפקיד יושב ראש מועצת המנהלים של בנק לאומי מאז 1995, ובמרוצתה הצעיד את הבנק למעמד של הבנק הגדול והרווחי בישראל. בצד עשייתו במגזר הציבורי פעל בהתנדבות למען הקהילה, מתוך תחושת שליחות ואחריות בין השאר בעמותת עתידים ובעמותת אחריי נוער מוביל שינוי. לאיתן רף קשר מיוחד עם האוניברסיטה העברית, נוסף על היותו בוגר האוניברסיטה וזה שנים רבות שהוא פועל באגודת שחוריה. איתן רף מקור לא אכזב ליצה נכוחה, הוביל את האוניברסיטה אל נתיבים חדשים ומבטיחים, גילה מנהיגות וסייע בעיתות משבר שפקדו אותה. תואר זה מוענק לאיתן רף על תרומתו החשובה ורבת השנים לכלכלה ולחברה בישראל, ולא תודה לידידותו המסורה לאוניברסיטה העברית.
עתה יגיש הנשיא את המדליה ואת המגילה למר איתן רף. אני מתכבד להזמין את פרופסור דן שכטמן לקבל את התואר. פרופסור גד מרום, דקן הפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע, יקרא את המגילה. ביום ד' בכסלו תשע"ב, סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים חלק כבוד לדן שכטמן. פרופסור דן שכטמן הוא חוקר דגול בתחום המבנה הכבישי של חומרים התחתיים ומדען פורץ דרך. תגליתו השפיע על מדעי החומר, הפיזיקה והכימיה ואפילו על עולם הארכיטקטורה והאומנות. דן שכטמן נולד בתל אביב בשנת 1941 וגדל ברמת גן ובפתח תקווה. הוא סיים תואר דוקטור בטכניון, ולאחריו יצא לבטר דוקטורט במעבדות חיל האוויר האמריקני. כיום הוא פרופסור מחקר בפקולטה להנדסת חומרים בטכניון, ובאוניברסיטת איואה בארצות הברית. בראשית שנות ה-80, אחרי סדרה של ניסויים, הגיע פרופסור דן שכטמן לתובנה שמחקריו חשפו למעשה עולם חדש של כבישים. הוא חולל מהפכה של ממש במדע הכבישים, אחרי 70 שנה שבהן נתפס הגביש מוצק בעל סדר מחזורי וסימטריה מוגדרת. בכבישים שגילה פרופסור שכטמן לא הופיע הסדר המוכר, הם היו קוואזי מחזוריים. הגילוי נתקל תחילה בהסתייגות עד כי הביא לסילוקו מקבוצת המחקר וטוענה שהוא מטיל עליה קלון. נאמן לאמת המדעית שלו, עמד פרופסור שכטמן באומץ לב ובגאון אל מול הקהילה המדעית. במרוצת השנים הלך והתרחב מעגל התומכים במשנתו המדעית והגיע לאלפים. פרופסור שכטמן הוא חבר באקדמיה הישראלית למדעים ובאקדמיה להנדסה בארצות הברית. הוא עטור בפרסים ובאותות כבוד לרוב, ובהם פרס ישראל בחקר הפיזיקה לשנת תשנ"ח, היהלום שבכתר הוא פרס נובל בכימיה לשנת 2011 שביטא הכרה בינלאומית ואשר זכה בו לבדו בלי שותפים, כמו בראשית דרכו המחקרית. תואר זה מוענק לדן שכטמן לאות הוקרה על תרומתו הנכבדה למדע העולמי ועל הכבוד שהנחיל למדינת ישראל. עתה יגיש הנשיא את המדליה ואת המגילה לפרופסור דן שכטמן. I am honored now to call upon Professor Edward M. Stolper to come forward to receive his degree. Professor Oded Navon, Vice Rector, will read the scroll. On November 30, 2011, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem pay tribute to Edward M. Stolper. Professor Edward Stolper is a pioneering geologist and a leader of science who serves as provost of the California Institute of Technology. His wide-ranging studies have contributed significantly to
to our knowledge of the origin and evolution of igneous rocks. He was among the first to confirm that certain meteorites found on Earth has originated from Mars, and he went on to show others to be of asteroid origin. In more recent years, Professor Stolper has significantly advanced understanding of the processes involved in the production of igneous rocks from molten magma, and notably of the role of water and other volatiles in melt formation and volcanic hotspots. His work has brought him numerous awards and honors, including the most prestigious honors in the geological community. He is a member of both the National Academy of Sciences and the American Academy of Art and Sciences. Visiting professor, mentor, and colleague, Edward Stolper is a longtime friend of the Hebrew University and of its Hermann Institute of Earth Sciences. This tribute is being paid to Edward Stolper in recognition of his outstanding scientific leadership and his contribution to the field of earth sciences, and in appreciation of his generous friendship for the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Professor Stolper. אני מבקש מהנשיא לגשת אל הדוכן ומהרקטור לשוב למקומה. אני מבקש כעת מכל מקבלי תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד לקום לשם הכתרתם על ידי הנשיא. The recipients of honorary doctorates are requested to please rise. The president will now confer upon them the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa. סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים החליט להעניק לכם תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד מטעם האוניברסיטה העברית בירושלים, ובזאת אינכם מוכתרים בכל הכבוד והעיקר הכרוכים בתואר זה. The Senate of the Hebrew University has resolved to confer upon you the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem, and you are hereby invested with all the dignity and privileges pertaining to the degree of doctor. Kindly be seated, ladies and gentlemen. אתה ניגש להעניק את פרס שלמה בובליק. אני מתכבד להזמין את הגברת אמל אסנע אל-חג'וג' לקבל את פרס בובליק. פרופסור ג'ון גל, דקן בית הספר לעבודה סוציאלית ולרווחה חברתית על שם פאול ברבלד, יקרא את המגילה. ביום כ' בסיוון תשע"ב העניקה האוניברסיטה העברית בירושלים את פרס שלמה בובליק לאמל אסנע אל-חג'וג'. אמל אסנע אל-חג'וג', מופת למעורבות חברתית וקהילתית, היא מנהיגה רבת השפעה שניצבה בחוד החנית של המאבק למען הבדואים בישראל ולמען הנשים הבדואיות בפרט. היא מנכ"לית שותפה במכון הנגב לאסטרטגיות של שלום ופיתוח, ומנהלת את אג'יק, המרכז הערבי-יהודי לשוויון, העצמה ושיתוף. אמל אסנע אל-חג'וג' נולדה במחנה פליטים בתל ערד ליד ים המלח, הבת החמישית במשפחתה, וגדלה בעיירה הבדואית לקיה. אביה, שציפה לבן, קרא לה אמל, תקווה, סימן לבנים שאכן נולדו אחריה. בגיל 5 נשלחה עם אחיותיה לראות צאן. באותה נערה ארגנה לימודי קרוא וכתוב לנשות השבט,
ופעילויות השערה וסיוע בשיעורי בית לילדות. בגיל 17 הקימה את עמותת הנשים הבדואיות ששמה לה למטרה לסייע לאישה הבדואית לחזק את מעמדה ולהסתגל לאורחות העולם המודרני מבלי לפגוע במרקם החיים השבטי ובמנהגים המסורתיים. אמל סנה אל-חג'וג' היא כיום דמות מפתח בעיצוב דעת הקהל ביחס למיעוט הערבי ולמעמדן של נשים בדואיות בישראל, וחברה בכמה ארגונים וועדות. היא זכתה להכרה ולפרסים לרוב, ובשנת 2005 הייתה מועמדת לפרס נובל לשלום מטעם הארגון השוויצרי 1000 נשים. פרס זה מוענק לאמל סנה אל-חג'וג' לאות הוקרה על פועלה רב השנים לקידום זכויות הבדואים בישראל וליצירת שותפות של אמת בין העמים. עתה יגיש הנשיא את הפרס ואת המגילה לגברת אמל אל-סנה אל-חג'וג'. אתה ניגש להעניק את פרס שמואל רוטברג לחינוך. אני מתכבד להזמין את פרופסור ראובן פוירשטיין לקבל את פרס רוטברג. פרופסור נורית ירמיה, דקן הסטודנטים, תקרא את המגילה. ביום כף בסיוון תשע"ב העניקה האוניברסיטה העברית בירושלים את פרס שמואל רוטברג לחינוך יהודי לראובן פוירשטיין. פרופסור ראובן פוירשטיין, פסיכולוג קליני התפתחותי ופרופסור לחינוך, הוא אבי התיאוריה של כושר ההשתנות הקוגניטיבית מבנית של האדם ומומחה בעל שם עולמי שחולל פלאים בטיפול בילדים ובמבוגרים בעלי צרכים מיוחדים. פרופסור פוירשטיין הוא מופת ליצירתיות מדעית ולתעוזה, לשליחות של חינוך ולאהבה ללא גבולות. ראובן פוירשטיין נולד בין שתי מלחמות עולם ברומניה. בגיל 3 כבר ידע לקרוא, וביותו בין 8 לימד קריאה נער דיסלקטי בין 15. בשנת 1944 נאלץ להימלט מרומניה. הוא הגיע לישראל והיה מורה לחינוך מיוחד בכפרי נוער לתלמידים ניצולי שואה. הוא למד באוניברסיטת ג'נבה פסיכולוגיה כללית וקלינית, ובאותה עת שימש מנהל השירותים הפסיכולוגיים של ארגון עליית הנוער באירופה. בשנת 1965 הקים מרכז מחקר בירושלים, שהפך בשנת 1992 למכון פוירשטיין לקידום כושר הלמידה. בשנת 1970 השלים לימודי דוקטורט באוניברסיטת סורבון בפסיכולוגיה התפתחותית. פרופסור פוירשטיין הוא איש חזון שפיתח תיאוריה ולפיה כל אדם יכול ללמוד ולהשתנות בלי תלות בגיל, ברקע התרבותי ובליקויי ההתפתחות. התיאוריה חוללה מהפך בתפיסת המדיניות החינוכית ובתפיסת השיקום של אנשים עם צרכים מיוחדים. השנה נפתחה באוניברסיטה העברית תוכנית לימודים לסטודנטים ממוצא אתיופי בשיתוף מכון פוירשטיין והמשרד לקליטת העלייה. הוא זכה בפרסים ובאותות כבוד לרוב, ובהם פרס ישראל למדעי החברה לשנת תשנ"ב, ובשנת 2011 היה מועמד לפרס נובל לשלום. פרס זה מוענק לראובן פוירשטיין לאות הוקרה על פועלו רב השנים ועל תרומתו ומסירותו העמוקה לחינוך בארץ ובעולם. (מחיאות כפיים)
אתה יגיש הנשיא את הפרס ואת המגילה לפרופסור ראובן פוירשטיין. הנשיא והרקטור מוזמנים לחזור למקומם. אני מתכבד להזמין את מר ריק הנסן לשאת דברים בשם מקבלי תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד. It's now my honor and privilege to invite Mr. Rick Hansen to say a few words on behalf of the recipients of the honorary doctorates. Dear friends, Shalom Havarim. It is an honor for me to be here receiving this unbelievable privilege. I'd like to say a special thank you, of course, to you, Chairman Fetterman, because Mr. Fetterman, you have an incredible leadership. We appreciate your commitment. I'd also like to say thank you to you, Mr. President, Professor Menachem Bensison, because your leadership here in this university creates great change. And of course, Madam Rector, Sarah, you know, you are unbelievable. You have made an incredible change. Thank you, Professor Strawson. You are awesome. I'd also like to say to all of you, what an amazing privilege it is to receive this honor, but I receive it on behalf of all the people throughout the world who have been with me on this long journey of social change, and for the voices of those who have none, in the hope that it will further positive change going forward for a better tomorrow. I've been asked to speak here on behalf of my esteemed colleagues, the honorary doctorate recipients, and of course, prize winners, all of them who you've heard before you and their amazing stories. I have had a chance to be able to see them, to meet with them, and to listen and be inspired. My heart has been open from the entire continuum, from arts and culture to earth sciences, from all corners of the world, all coming here to Israel, to this great place of learning, Hebrew University, where great science and education takes place. We receive this honor with the expectation that it will inspire us as we go forward, and we join with our doctorates in the celebration of your success. You have absolutely succeeded. We say congratulations to each and every one of you. Your hard work, your perseverance, you have struggled through adversity and you have achieved this great moment. And I say celebrate, savor this moment, because it is in the savoring of this accomplishment that will propel you forward to greater things in the future, greater learnings. But most importantly, it is at this moment in celebration for all of us that we express our moments and perspective of gratitude. We are reminded that no one ever gets anywhere on their own. We are surrounded by family and friends. We are also supported, and of course, at this moment, by this great university. I hope that all of you are reminded, of course, that it is because of your faculty and staff that you are here at this moment celebrating success, and your family and your friends and your community. And I invite the graduates to say thank you to those that you cherish and that you express gratitude. Please stand and express your gratitude. Outstanding. All of us are on our journey. It is this celebration that reminds us that it is the learnings from here that take us forward. I encourage and challenge you graduates to be able to think about new possibilities, to commit yourself to applying your talent, to look for new problems in the world, to identify solutions, to work tirelessly, and to join the global community of difference makers. This world that is becoming smaller and more cooperative, making great change with every passing year. You are our hope for the future. We are proud of you.
Of course, as you go forward, it will not be smooth. There will be challenges. There will be times when you'll be wondering and struggling, thinking of giving up hope. I encourage you to realize that it isn't what happens to you during those difficult times, but it is what you do with it. It is your attitude and your perspective. I am often reminded when there's an incredible author. His name is Viktor Frankl. He has written a great book, Man's Search for Meaning. And he has reminded all of us that during those most difficult times, when our dignity is being stripped, when we are surrounded by pain and suffering, we still have the ability to choose. It is choosing to see hope, meaning, love, and purpose that sets us free. It is this insight that has helped me on my journey. It helps me remind me that indeed, that it is through that perspective that I don't need to be cured in order to be whole as a human being. I am reminded that life is filled with meaning and purpose every single day. I feel like I'm one of the luckiest people on the planet being here with all of you in this special place at Hebrew University, feeling that we have Jerusalem in the palm of our hand, believing that new goals and new dreams will be unfolding. I also believe that anything is possible. I believe anything is possible. Hakol Efshari. Hakol Efshari. Tota Rabba. Thank you very much. Thank you. תודה למר ריק הנסן. בזה תם חלקו הראשון של הטקס. Thank you, Mr. Hansen, for your inspiring words. Ladies and gentlemen, this concludes the first part of the ceremony. מפי הזמרת שלומית אהרון, נשמע את שירה של נעמי שמר, האורח. את שלומית אהרון ילוו פטר ורטהיימר בסקסופון, דורון מזרחי בגיטרה ודרור אלכסנדר בקלידים. Shlomit Aharon will now sing The Guest, lyrics and melody by Naomi Shemer. She's accompanied by Peter Wertheimer on the saxophone, Doron Mizrahi on guitar, and Dror Alexander on the keyboard. Erev tov. Tarshu li kama milim ba'anglit. La'orchim dovrei anglit. As a guest, when a guest is coming to Israel, what can we offer him? We don't have big mountains or forests or huge waterfalls. But we can, as Naomi Shemer, a national songwriter, says in her song, we can make him feel at home with the simple things of life. Baskets of green, flowers galore, bottle of wine, bread and salt, because that's all we have, so come. Be with us. Make yourself at home. והלב הזה הפתיח
אני מתכבד להזמין אל הדוכן את רקטור האוניברסיטה, פרופסור שרה סטרומזה, לשאת את דבריה. יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה, מר מיקי פדרמן, נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ססון, מקבלי תארי דוקטור ודוקטור לשם כבוד, עמיתיי וחברותיי, אורחים ואורחות יקרים, נהוג לדבר על כל המקבלים אותה תעודה באותה שנה כעל מחזור. ולפי נוהג זה תהיו אתם מקבלי תארי הדוקטור היושבים עתה על הבמה, מחזור תשע"ב. אבל בעת החתימה על תעודותיכם, כל תעודה עם נושא המחקר המקורי שבעבורו נמצאו מקבל או מקבלת התעודה ראויים לתואר הדוקטור, לא קבוצה ולא מחזור ראיתי לפניי, אלא 366 יחידי סגולה. כפי שלימד אותנו חתן פרס הנובל, דוקטור של האוניברסיטה העברית, היושב איתכם על הבמה, יש גבישים לא מחזוריים, וכל אחד מכם הוא גביש כזה. לא מחזורי, אחד ומיוחד, אחת ומיוחדת. בטקס הזה חוגגת האוניברסיטה את הפרידה ממיטב תלמידיה ותלמידותיה. ההכשרה שקיבלתם, הלילות והימים שהשקעתם, המתח והלחץ שליוו אתכם, העזרה שקיבלתם מחברים ומורים, הורים ובני זוג, כל אלה מגיעים עתה לסיומם החגיגי בשעה של קורת רוח. הם לא היו מגיעים לסיום כזה בלי כישרונות וכישורים שהם לכם לבדכם, חלק מאישיותכם. בין הכישרונות האלה אפשר למנות ברק וחוכמה, יכולת התמדה, יושרה ויצירתיות. אבל בעת הסיום אני מבקשת להזכיר תכונה אחרת. למדנו מאפלטון שיש מידות טובות העומדות בפני עצמן, ויש מידות טובות שמלבד עמידתן כשלעצמן, הן מעצבות גם כל מידה טובה אחרת. האומץ נמנה על האחרונות. ברק ותבונה, יכולת התמדה, יושרה ויצירתיות, מתרככים ומתגמדים, אם אינם נתמכים בעמוד השדרה, שאפלטון כינה הוא אומץ.
והוא המאפשר לתת להם ביטוי צלול בדיבור, ביצירה, במעשה. הישגים מדעיים הם לעתים קרובות נתמכי מערכת, והאוניברסיטה העברית גאה להיות, מנסה להיות, מערכת תומכת. אבל פריצת הדרך המדעית עצמה, ההבנה הנוספת שהיא משיגה, מתרחשת במוחו של היחיד, לא במערכת, ולעיתים היא מחייבת גם יציאה נגד מוסכמות המערכת כולה. תואר הדוקטור מעניק לכם וניה לגנדי, ההסמכה להורות באופן עצמאי, מתוך הנחה כי הוכחתם את יכולתכם להפעיל שיקול דעת מדעי עצמאי, לנתח ולהכריע בין חלופות, ולעמוד על דעתכם בצורה שקולה ובאומץ, גם כאשר העמידה על דעתכם מחייבת עמידה לבד, לפעמים מול מערכת. יש ממקבלי התואר שאינם יושבים כאן על הבמה ושכבר יצאו ללימודי בתואר דוקטורט. אחרים יצטרפו אליהם בהמשך. בכך אתם ממלאים את ההמלצה של הסוציולוג, איש האוניברסיטה העברית יוסף בן דוד, שניתח לפני שנים את הסכנות של מדע בארץ קטנה. קרטנות, הסתגרות וסתם בינוניות. ודחק בנו, אני מצטטת, להיכנס למערכת הדם של המדע הבינלאומי. בין עמוד השדרה של האומץ האפלטוני ומערכת הדם של המדע הבינלאומי מצטיירת האנטומיה של מדע הומניסטי ושל הומניזם מדעי. המטפח מדענים וחוקרים, הוגים ויוצרים, אנשי רוח ואנשי מעשה. אני מברכת אתכם עם סיום דרככם כתלמידים באוניברסיטה העברית, ומאחלת לכם שההסמכה שקיבלתם היום תפתח בפניכם דרכים להמשיך ולפתח את אותו הומניזם בכל אשר תלכו. תודה לך, פרופסור שרה סטרומזה. אתה נעניק תוארי דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים לתלמידי האוניברסיטה העברית בירושלים. אני מתכבד להזמין את נשיא האוניברסיטה העברית להצטרף אל הרקטור לחלוקת התעודות. השנה תעניק האוניברסיטה העברית 366 תעודות דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים. חלק מהמסיימים כבר יצאו להשתלמות בחוץ לארץ, על כן יקראו רק השמות של הנמצאים כאן. ראשונים יוזמנו תלמידי הפקולטה למדעי הרוח. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור ראובן עמיתי, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. יעל אוהד קרני, יהדות זמננו. אריה אזולאי, יהדות זמננו. ברק אפיק, לימודים ספרדיים ולטינו אמריקניים. אורן ארגז, חינוך. זאב באואר, יהדות זמננו. רוני באר מרקס, היסטוריה של עם ישראל. דורותה בורדה פישר, ספרות עברית. גבריאלה ביחובסקי, ארכיאולוגיה. יונתן בן הרוש, מחשבת ישראל. ערבי חיים ברבה, היסטוריה. סינתיה גבאי, לימודים ספרדיים ולטינו אמריקניים. דוד גוברין, לימודי האסלאם והמזרח התיכון.
יהודית גולן בן אורי, לשון עברית. לובה גורנשטיין, ספרנות. אוריאל גלמן, היסטוריה של עם ישראל. אוריאל גלמן זכה גם בפרס השוחרים הארגנטיניים. אלדד דגן, היסטוריה, פילוסופיה וסוציולוגיה של המבעים. ראומה דגרות, חינוך. מרסלו דורפסמן, חינוך יהודי. שלהבת דותן אופיר, היסטוריה של עם ישראל. נמרוד הגלעדי, היסטוריה. אהרון הורנקול, לשון עברית. נורית הירשפלד, ספרות עברית. דוד בן גד הכהן, מקרא. הנדריקה יוהנה תהילה ון לואיט, היסטוריה של עם ישראל. רבקה וולפה, יידיש. שרה זדונאיסקי ארליך, חינוך. דוד חזוני, מחשבת ישראל. עידית חנוכה, היסטוריה. נועה כהן אליהו, חינוך. מונצה לירה קוריה, מקרא. גילה להב סניר, מחשבת ישראל. לימור מינץ מנור, היסטוריה של עם ישראל. עדנה מישורי, חינוך. שולמית מנצורה, חינוך יהודי. חיים נתן מרקס, ספרות עברית. אורלי עידו, חינוך. סימה אמרם, חינוך. מנשה אנזי, היסטוריה של עם ישראל. אריאל פאול, מוסיקולוגיה. צחי פרידמן, מדע הדתות. עמליה קדם, מוסיקולוגיה. פטריק בנימין קוך, מחשבת ישראל. מיונג סוק סופיה קים, מקרא. טרייסי קפלוביץ, חינוך יהודי. אבשלום קרסיק, ארכיאולוגיה. אבשלום קרסיק זכה גם בפרס השוחרים הארגנטיני. מיכאל רוטנברג, מחשבת ישראל. עידית סגב, מוסיקולוגיה. קריסטיאן שטאדל, לשון עברית. רונית שטיינברג, תולדות האומנות. חווה שיין סגיב, חינוך. נתן שפריס, היסטוריה של עם ישראל. דני שרירה, פולקלור יהודי והשוואתי. דני שרירה זכה גם בפרס ברונפמן. מיכאל טובל, היסטוריה של עם ישראל. יעקב תימור, חינוך.
תודה לפרופסור ראובן אמיתי. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למדעי החברה. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אבנר דשליט, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אודליה אלקנה, פסיכולוגיה. ארי אהרון אנגלברג, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אייל אפרתי, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אייל ארגוב, כלכלה. אורנה ארליך, גיאוגרפיה. דבי בביס, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. פלוריאן בירמן, כלכלה. שירה דביר גבירצמן, תקשורת ועיתונאות. אלונה הרנס, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. קרן ויינשל מרגל, מדע המדינה. יונתן ונטורה, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. רחל ורצברגר, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. נעמי יהלום, פסיכולוגיה. מורן ירחי, תקשורת ועיתונאות. הדר ליפשיץ, מדע המדינה. הדס מינקה ברנד, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. מיכאל מירו, מדע המדינה. אסמהן מסרי חרזלה, גיאוגרפיה. דוד עזריאל, סטטיסטיקה. מיטיה פרומין, גיאוגרפיה. בועז צור, פסיכולוגיה. רפאל רודניק, יחסים בינלאומיים. נמרוד רוסלר, חקר סכסוכים, יישובם וניהולם. יעקב רוטקוביץ', פסיכולוגיה. לוי שי, גיאוגרפיה. תודה לפרופסור אבנר דשליט. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למשפטים. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור ברק מדינה, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. הדס אהרוני ברק, דיני תאגידים. יעקב זאב שפירא, משפט עברי. תודה לפרופסור ברק מדינה. עתה יוענקו התעודות לתלמידי בית הספר למנהל עסקים. אני מזמין את דקן בית הספר, פרופסור דן גלאי, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. מורן אופיר ויינשטיין, שרון אריאלי לנגר, לאוניד בקמן, יקטרינה יז'מסקי, אייל רכטר, תודה לפרופסור דן גלאי. עתה יוענקו התעודות לתלמידי בית הספר לעבודה סוציאלית ולרווחה חברתית על שם פאול ברוולד.
אני מזמין את דקן בית הספר, פרופסור ג'ון גל, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. תהילה בלומנטל. ורד בן דוד. כרמל מעוז דוטן. זוהר סחר. תודה לפרופסור ג'ון גל. תודה לכם, לפי שעה, הנשיא והרקטור. נשוב אל הזמרת שלומית אהרון ונשמע מפיה עוד שיר מאת המשוררת והמלחינה נעמי שמר. השיר החגיגה נגמרת. שלומית אהרון will now perform once again, this time The Party's Over, Lyrics and Melody, once again by נעמי שמר. לקום מחר
הנשיא והרקטור, אתם מוזמנים לשוב אל שולחן הענקת התעודות. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור גד מרום, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. ליאת אברהמי מויאל, ביולוגיה מולקולרית. נועה אדלשטיין, מתמטיקה. דוד אייזנברג, כימיה. איתן אדלשטיין, פיזיקה. אלכס אינברג, ביולוגיה תאית. טל אלחי, מדעי המחשב. הילה אלימלך, כימיה. גדי בלומרוזן, מדעי המחשב. שני בן ארי, ביוכימיה. עודד בן דוד, פיזיקה. עודד בן דוד זכה גם בפרס קציר. יואב בנית, חישוביות עצבית. אסף חנן בסטר, גנטיקה של יונקים ואדם. עידו ברט, פיזיקה. טל גודארד, כימיה. יעל גולני, מדעי הצמח. אורית גפן, פיזיקה. עמית גרובר, מדעי המחשב. מיכאל גרושקו, כימיה יישומית. אמנון דקל, מדעי המחשב. שי הורוביץ, מדעי המחשב. לין וגנרת אברהם, כימיה. מיכל וולף, חישוביות עצבית. יעקב וייס, גיאולוגיה. שירלי ויניקמן פנחסי, פיזיקה. אייל יוסקוביץ, כימיה. מנואלה יעקב, כימיה. אליוט יפה, מדעי המחשב. ענת כהן, כימיה. אדיאל לוינגר, פיזיקה. לירון לוי בלדב, כימיה. שלומי לאופר, מדעי המחשב. גלעד לרמן, פיזיקה יישומית. גלעד לרמן זכה גם בפרס שלומיוק. עמית לרנר, מדעי האטמוספירה. אמיר לשם, פיזיקה. נבות מורג, גיאולוגיה. אורנית מימון, גיאולוגיה. עבד אל פתח מנסור, התפתחות והתמיינות. נועה נוברשטרן, ביו-אינפורמטיקה. נועה ניצן, מתמטיקה. ניקולאי סטפנוב, כימיה. רנדה אבס, כימיה. עומר עידן, מתמטיקה.
דורית ענבר, חישוביות עצבית. אולג פופוב, פיזיקה יישומית. אורן פיין, גנטיקה של יונקים ואדם. מיכאל פינק, חישוביות עצבית. אליזבטה פן, כימיה. מתן פרזמה, מתמטיקה. נטלי פרידמן, ביולוגיה תאית. שמרית צור דוד, מדעי המחשב. קטרינה קוגן, כימיה. לנה קוזצ'קוב מגריסו, ביוכימיה. לב קונו, כימיה. אליסה ג'וי קייגן, גיאולוגיה. אליהו רווה, התפתחות והתמיינות. דניאל שרמן, כימיה. נבו תעשה, חישוביות עצבית. תודה לפרופסור גד מרון. עתה יוענקו תעודות לתלמידי הפקולטה לרפואה. אני מתכבד להזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אירן לייטרסדורף, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. גילה אבלס סוטון, בריאות הציבור. יערה אופנהיימר שענן, ביולוגיה מולקולרית. יערה אופנהיימר שענן זכתה גם בפרס שלומיוק. מאיה אילוז, וירולוגיה. דניז איינבינדר, רוקחות. אנה אלקלאי, גנטיקה של יונקים ואדם. אייל אפרגן, רוקחות. חנה אשש, פרמקולוגיה. עידית בג'רנו אשש, רוקחות. משה ביטון, חקר הסרטן. משה ביטון זכה גם בפרס שלומיוק. אילנה בלך, אנדוקרינולוגיה. אילנה חנה בלך. ציונה בן גדליה, נוירוביולוגיה. גילי בצר כהן, אימונולוגיה מולקולרית. קובי ברוך, מיקרוביולוגיה. קובי ברוך זכה גם בפרס שלומיוק. תמר ברמן שלומוביץ', רוקחות. מאמון בשיר, ביוטכנולוגיה. ענת גולוס, ריפוי בעיסוק. טניה גולצר דובנר, נוירוביולוגיה. טל גושן לגו, ביולוגיה מולקולרית. נינה הירש, וירולוגיה. קרן הראל דסה, חקר הסרטן. רועי ויטבסקי, מיקרוביולוגיה. אזקיאל וקסלבלט, כימיה תרופתית. תמר זהבי הראל, ביוכימיה.
נופיה זינגר, נוירוביולוגיה. סופיה זיסמן, נוירוביולוגיה. אלרן הבר, רוקחות. זוהר יגיל, חקר הסרטן. ברק יעקב, וירולוגיה. זוהר יצחקי, ביולוגיה חישובית. גיא כהן, פרמקולוגיה. מרטין כהן, ביולוגיה תאית. איילת כהן ישורון, פרמקולוגיה. יערה לבב כהן, חקר הסרטן. נדב לבני, ביולוגיה תאית. רויטל לוי, אימונולוגיה מולקולרית. אלון לזרוס, התפתחות והתמיינות. אמנואל לרנר, חקר הסרטן. יהושע מאור, כימיה תרופתית. אבנר מיכאלי, פרמקולוגיה. עירית מנסטר, אימונולוגיה תאית. תומר ניר, התפתחות והתמיינות. אופרה סבג, ביוכימיה. שירי סלומון, נוירוביולוגיה. סט סלפטר, ביולוגיה תאית. איהאב עבד אל-רחמן, חקר הסרטן. הדיל אונאללה סעד, נוירוביולוגיה. עבדולטיף עזאב, כימיה תרופתית. שירה אנזי, ביולוגיה מולקולרית. ענת עיקה זוהר, בריאות הציבור. אירן פינקל, זיכרונו לברכה, נוירוביולוגיה. אני מתכבד להזמין את הוריו של אירן, יבדלו לחיים ארוכים, אסתר ודורון פינקל, לקבל את התעודה. התעודה לאירן פינקל, נוירוביולוגיה. דוקטור אירן פינקל, זיכרונו לברכה. אלאונורה פרידמן, ביולוגיה תאית. ניקולאי קוניצ'ר, וירולוגיה. אוסנת קידר, בריאות הציבור. אברהים קסיס, נוירוביולוגיה. סבטלנה קריצ'בסקי, ביולוגיה מולקולרית. חגי רכניצר, מיקרוביולוגיה. עירית שובל, התפתחות והתמיינות. יואל שופרו, התפתחות והתמיינות. עידן שלב, גנטיקה של יונקים ואדם. גלית שלום לנצהוט, נוירוביולוגיה. ענת שריקי, חקר הסרטן. תודה לפרופסור אירן לייטרסדורף. אתה יוענקו התעודות
לתלמידי הפקולטה לרפואת שיניים. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אדם שטבהולץ, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. שני אבניאל פולק, ביולוגיה אוראלית. מירי אסייג, ביולוגיה אוראלית. ברוך עמנואל בולביק, ביולוגיה תאית. אברהם זיני, בריאות הציבור. דוד פולק, אימונולוגיה מולקולרית. סטלה צ'אושו, ביולוגיה אוראלית. נדב קימלמן בלייך, ביוטכנולוגיה. אלישע רייכנברג, ביולוגיה תאית. תודה לך, פרופסור אדם שטבהולץ. אתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה על שם רוברט היי סמית. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור רוני פרידמן, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. מאיה אופק, הגנת הצומח. משה אלבז, ביולוגיה אקולוגית. תומר אליצור, גנטיקה והשבחה של צמחים. סגי גבריאל, הגנת הצומח. לילך גולן, מיקרוביולוגיה. אביטל דרור ארה, מדעי הקרקע והמים. קארן וייסינגר, התפתחות והתמיינות. מאיה זקוט, מדעי בעלי חיים. זיווה חממה אלישוב, ביוטכנולוגיה. דנה חרובי, מדעי הצמח. לילך יסעור כרוך, ביולוגיה אקולוגית. מיכל יעקובוביץ' שפילמן, ביוטכנולוגיה. יניב לבון, מדעי בעלי חיים. נטה לוריה, הגנת הצומח. שאול לפידות, ביוטכנולוגיה. סיגל מאירוביץ', ביוטכנולוגיה. ענת מושיוב, הגנת הצומח. רביב עזרי, מדעי הצמח. רעות קורנסיו, מדעי בעלי חיים. שי רייכר, גנטיקה של יונקים ואדם. רונית רימון קנופ, מדעי הצמח. אריה שמאי, מדעי הצמח. אמנון שריר, התפתחות והתמיינות. הדס שרמן חורב, מדעי המזון. מיכל שרעבי שבגר, מדעי הצמח. תודה לך, פרופסור רוני פרידמן. בזה תמה חלוקת התעודות למקבלי תואר דוקטור של האוניברסיטה העברית לשנה זו. אני מבקש מכל מקבלי תואר הדוקטור החדשים לקום לשם הכתרתם על ידי הרקטור. אני מבקש מסגני הנשיא ומסגני הרקטור, מחברי הוועדה המתמדת, מדקני הפקולטות ובתי הספר ומיושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר, לקום גם הם על מנת לכבד את מקבלי תואר הדוקטור החדשים. מקבלי תואר דוקטור באוניברסיטה העברית תשע"ב, אתם המדענים והמדעניות, החוקרים והחוקרות הצעירים,
יצאתם לדרך לפני שנים, מלאי סקרנות ותאבי דעת. מחקריכם שהושלמו מרחיבים ומעמיקים את הידע האנושי, פורצים נתיבות חדשות בהבנת העולם הסובב אותנו, ומוסיפים נדבך ליכולת האנושית להשתמש בידע לתיקון עולם. ביצעתם את מחקרכם מתוך גישה מדעית עצמאית וביקורתית ברמה המקצועית הגבוהה ביותר ותוך מחויבות לכללי האתיקה האקדמית. אתה, מי שסיימתם את חוק לימודיכם, מעניק לכם סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים בזכות הישגיכם תואר דוקטור של האוניברסיטה, ובזאת אתם מוכתרים בכל הזכויות והיקר הכרוכים בתואר זה, היום כ' בסיוון תשע"ב, 10 ביוני 2012. נא לשבת. הרקטור מוזמנת לשוב במקומה. בשם מקבלי התואר תישא דברים דוקטור הדס אהרוני ברק מהפקולטה למשפטים. נשיא האוניברסיטה, רקטור האוניברסיטה, יו"ר חבר הנאמנים, דיקנים, מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד, חברי הוועדה המתמדת, חבריי מסיימי התואר השלישי ואורחים נכבדים, ערב טוב. ערב זה מציין עבורנו, מסיימי התואר השלישי, את סיומה של דרך ארוכה ומהנה, מפרכת ומאתגרת, במהלכה הפכנו מתלמידי מחקר חדשים לחוקרים ואנשי מקצוע מומחים, כל אחד בתחומו. זוהי נקודת סיום מרגשת של תהליך מורכב, הדורש השקעה מרובה במאמצים בלתי נדלים, תוך חשיבה עצמית מעמיקה והסתייעות בסביבה מחקרית תומכת באוניברסיטה העברית. עבודת המחקר בגינה מוענק לנו היום תואר דוקטור, היא פרי מאמץ והשקעה של משאבים רבים. שעות ארוכות של מחשבה וכתיבה, העמקה וחקירה, ודיון מעמיק עם מיטב החוקרים בתחום כדי ללבן את הסוגיה הנחקרת עד תום. קו גמר זה מהווה גם את תחילתה של דרך חדשה, אשר לקראתה צוידנו במיטב הכלים מבית מדרשה של האוניברסיטה. מטען הידע והערכים בו הצטיידנו במהלך שנות כתיבת הדוקטורט, ימשיך וילווה אותנו בכל אשר נפנה, בין אם באקדמיה ובין אם בפרקטיקה. עבודת המחקר, ובמיוחד דרכנו המקצועית מכאן ואילך, מהווים הזדמנות פז עבורנו להשפיע ולשנות בתחום המחקר ואף מעבר לו. היכולת והזכות להעמית במחקר במשך תקופת כתיבת הדוקטורט תורמת ומפתחת את המחקר האקדמי, ומעניקה לנו הזכות והחובה להשפיע גם מעבר לכותלי האקדמיה. המחקר האקדמי, ובמיוחד עבודת הדוקטורט, כרוכים בשאלת שאלות יצירתיות, בחינה מחדש על מוסכמות ברורות מאליהן מנקודת מבט אחרת, תוך הסקת מסקנות המקדמת את הידע האנושי. לאורך כל תהליך המחקר, וגם לאחריו, עלינו לשאול את עצמנו, האם הוא עונה על שאלותיו של סוקרטס לפני שנאות להזין לתובנה מסוימת? האם הוא אמיתי? האם הוא טוב? האם יש בו תועלת? תשובה חיובית לשאלות אלה תאותת לנו כי אנו מצויים על דרך המלך. ברצוני להודות לאוניברסיטה העברית על החוויה המקצועית והאישית המצוינת במהלך כתיבת הדוקטורט, על היכולת ללמוד ממיטב המנחים, החוקרים, חברי הסגל, להסתייע במומחים בעלי שם עולמי, תוך קבלת תמיכה וסיוע בדמות מלגות ומענקי מחקר מהפקולטות וגורמים שונים באוניברסיטה. תודה מיוחדת שלוחה לבני משפחותינו שאילולי העזרה והתמיכה שקיבלנו מהם במהלך הדרך לא היינו ניצבים כאן היום. לבני ובנות הזוג שאפשרו לנו להשקיע את מיטב זמננו ומרצנו. ותמכו בנו במהלך הקשיים שהתעוררו להורים, לילדים, למשפחה המורחבת ולחברים שסייעו ועודדו בתהליך כתיבת המחקר. כבוגרי האוניברסיטה העברית, נאחל שתמשיך ותגדל עוד דורות רבים של חוקרים, אנשי רוח ומודע, ותשכיל להוביל אותם בדרך המלך אל עבר עולם העשייה והמחקר בהצלחה רבה. ערב טוב. דוקטור הדס אהרוני ברק, בשם עמיתותיה ועמיתיה מקבלי התואר. נקום לשירת התקווה. Please rise for the singing of Hatika. Kolot ba
תם הטקס, אנחנו מבקשים להודות לטלי ברק ולעדנה קורנגולד על התרגום לשפת הסימנים. קהל נכבד, אתם מוזמנים לקבלת פנים לכבוד מקבלי תוארי הדוקטור ברחבה על שם סטנלי לנגנדורף שמעל היציאה מהאמפיתיאטרון. This concludes our convocation ceremony. You're all invited to the Stanley Langendorf Plaza above the amphitheater for a reception in honor of the recipients. Thank you very much and good evening. צועקת לו אבא. ורד, בואי.